מכאן אני מבקש להעביר מסר לעולם. הסכנה לעולם איננה מאוניברסיטת באריאל. הסכנה לעולם איננה מזה שישראל בונה שכונות בבירתה ירושלים. הסכנה לעולם זה שאיראן בונה נשק גרעיני. הסכנה לעולם זה ממאגרי הנשק הכימי בסוריה. זאת הסכנה האמיתית לעולם. ואני קורא לעולם להתעשת, משום שההיסטוריה תשפוט לחומרה את אלה שמשווים היום בין ישראל הדמוקרטית, שבונה בבירתה או מקימה אוניברסיטה כאן באריאל, ובין משטרי העריצות שטובחים בעמיהם ושבונים נשק אטומי ונשק כימי להשמיד עמים נוספים. אנחנו לא שוכחים את ההבדל. אנחנו אומרים את האמת לעולם, אנחנו ישרים נאמנים לערכינו, ואנחנו ממוקדים ביעדינו. להגן על אזרחינו, לפתח את מדינתנו, ולהמשיך לבנות את ארצנו. ובעזרת השם, נבנה ונצליח. תודה רבה לכם.